אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו שמחים וגאים לארח את מנכ״ל גוגל ישראל, מאיר ברנד. מאיר ואני מכירים כבר כמה שנים טובות, וזו הזדמנות נהדרת לשוחח איתו. המהפכה שגוגל עשתה בחיים שלנו, בשנים האחרונות, רבים מכנים אותה המהפכה הטכנולוגית. עכשיו, אני מכיר את הביטוי מהפכה בהקשרים מדיניים. אנחנו מכירים את המהפכה הצרפתית, מכירים את המהפכה הרוסית. גם המהפכה התעשייתית, שכביכול היא מהפכה טכנולוגית-כלכלית, היא בעצם מהפכה ששינתה את החיים המדיניים שלנו. בעקבות המהפכה התעשייתית, צמח עושר שהוא מנותק מהקרקע, מנותק מהמלכים, ולכן נולדה הדמוקרטיה. אז גם המהפכה התעשייתית היא בעצם מהפכה מדינית. האם המהפכה הטכנולוגית היא גם מהפכה מדינית? האם אתם רואים במדינות שבהן אתם פועלים שינוי פוליטי שמבשר מהפכה או שינוי דרמטי ביחסים שבין האזרח לשלטון? טוב, דבר ראשון, כיף להיות פה. אז אחר הצהריים טובים לכולם. אני תמיד מאוד מאוד נהנה כשמזמינים אותי לבקר במוסדות אקדמיים ואוניברסיטאיים. זה מעלה לי נוסטלגיה, ותדעו לכם שאני מקנה בכם, כי אין דבר יותר כיף מללמוד, ולכן זה תמיד גם כיף לחזור לזה ולהיזכר בזה. אז אני מאוד שמח להיות פה, ועל ההזדמנות לדבר איתכם. אני חושב שהשאלה שלך היא שאלה מצוינת, כי באמת הצורה שאני מסתכל על מהפכת הטכנולוגיה, זה באמת כמו מהפכה התעשייתית. זה מהפכת המידע, ואני חושב שאם מסתכלים על האינטרנט ב-20 שנה האחרונות, אתה שואל האם זה, יש לזה גם השפעה על התחום של פוליטיקה או מדינאות, ואני חושב שלמעשה העולם הזה נוגע בהכל. זאת אומרת, קחו שנייה 20 שנה אחורה, תדמיינו אותנו כשהאינטרנט עוד היה בחיתוליו, זה היה עוד בחיים שלנו, כן? זה בסך הכל 20 שנה אחורה, אני מניח, גם בחייכם. ותראו איך הדבר הזה נכנס ליותר ויותר תחומים בחיים שלנו. זה התחיל ממה שאתה דיברת עליו כשינוי או מהפכה בעולם המידע והנגישות של מידע, שמי כמה אנשים בעלי עמדה וכוח או שררה, שהיה להם נגישות למידע, בצורה חסרת פרופורציות ביחס לכל העולם. פתאום אנחנו רואים שאנחנו מתקרבים לעולם שבו הנקישות למידע זה קומודיטי. לכולם יש את זה. בלי קשר לפערים סוציו-אקונומיים. כולם. העולם מתקדם לכיוון הזה. אחרי זה, זה הפך למהפכה בעולם התקשורת. אתם זוכרים שרק לפני כמה שנים היינו צריכים בשביל להתקשר לחול, יושבים כל המשפחה וסופרים את הדקות היקרות, כי כל דקה של שיחה עם חול עולה 4 או 5 שקלים, ואנחנו היום בעולם שהתקשורת, שוב, היא חינמית. אתם נכנסים היום לסקייפ או לג'י-צ'אט או whatever that is, ואתם פשוט מדברים בחינם עם אנשים מכל העולם, אוקיי? אז התקשורת יורדת לאפס. Distribution ו-e-commerce, אוקיי? עם חברות כמו אמזון או אי-ביי, כל הרעיון הזה של הלונג-טייל, שפתאום הכל נגיש לנו, והכל במחירים הרבה יותר נמוכים. ואז אנחנו עוברים לעולם המהפכה, אם אתה רוצה, המהפכה השלישית של המהפכת המידע, של הרשתות החברתיות, שבה הסוויצ'ינג קוסט או העלות לשיתוף יורדת לאפס. וכל בן אדם מקבל במה להתפרסם בכל העולם, בין אם הוא מעלה וידאו על יוטיוב, או בין אם הוא פותח דף בפייסבוק. והדברים האלה משנים את העולם. ומשנים גם כפי שראינו במה, אני חושב שראינו עכשיו, רק לאחרונה, את המהפכות השונות בעולם הערבי, שאני חושב שנותנים יותר מדי קרדיט, אני חייב להגיד, לטכנולוגיה במהפכות האלה, כי בסוף המהפכות האלה הפוליטיות הן מהפכות שמי שמוביל אותן הם בני אדם, וצריך לזכור, הם באמת בחזית, אבל אין ספק שהטכנולוגיה פשטה את היכולת להתארגן ולהעביר מסרים ולתקשר ולסחוף את ההמונים, אבל בסוף צריך לעשות את העבודה, זה הבן אדם. ולכן כשאתה אומר, האם זה גם משנה את הדרך בה ממשלות פועלות, ואיך האינטראקציה בין אזרחים וממשלות, בוודאי, זה פשוט נכנס לכל תחום בחיים שלנו. ואני טוען שהיום אנחנו עוד עושים את הדיסטינקשן, את ההפרדה,
בין מה בתחומים השונים ובעולם הדיגיטלי ומה בעולם הפיזי. אני חושב שעוד מעט אנחנו לא נעשה את ההפרדה הזאת. כי החיים הדיגיטליים יהיו שזורים בעולם הפיזי שכבר לא נדע להבדיל ביניהם. אם אני אשים עכשיו את הגוגל גלאסז ואני אצא החוצה לפארק, ודרך הגוגל גלאסז יגיד לי בדיוק מה הטמפרטורה שנמצאת עכשיו בפארק, או מה דופק הלב שלי, אז זה חוויה פיזית או חוויה אונליינית? אני לא יודע, אוקיי? זה כבר כל כך מחובר, אתה לא יודע. היום האינטראקציה החברתית שלך, מה, בגלל שאתה מדבר עם חבר בפייסבוק, זה אינטראקציה אונליינית? אומרים לי ששולחים היום יותר פרחים וירטואליים מאשר פרחים אמיתיים בעולם הפיזי. מה זה אומר? זאת אומרת, זה אומר שזה באמת חוויה אונליינית? יש לזה משמעות שונה? כשאני נותן פרח בעולם הדיגיטלי והפיזי, יכול להיות שיש כאלה יגידו, כן, יש לזה משמעות. אולי המשמעות היא אותו דבר ורק המדיום הוא שונה. אז אין ספק שכל תחום בחיים שלנו, תדמיינו איך הוא היה לפני 20 שנה והיום, ואם תיקחו עוד 20 שנה, התחומים האלה יהיו כולם דיגיטליים, אוקיי? גם בעולם הפיזי אנחנו נחווה דברים דיגיטליים. אבל זה מביא אותי לנקודה שהתכוונתי לשאול אותך עוד כמה שאלות, אבל זה מתחבר לי טוב. אני לא רוצה להישמע סיינס פוב, אבל בעצם מה שאתה מתאר זה סיטואציה שבה השינוי הטכנולוגי מקטין למינימום את עלות הטרנזקציה האנושית. את עלות יצירת הקשר, בין אם זה בטלפון, בין אם זה באינטרנט, בין אם זה לשלוח פרח, כמו שאמרת. אבל האינטראקציה הזאת היא לא ישירה. בין, נניח, כשאני רוצה לשלוח לאשתי פרח, ביני לבין אשתי, עומדת הרשת, המערכת, מנהל הרשת. זה יכול להיות גוגל, זה יכול להיות פייסבוק, זה יכול להיות מישהו אחר. אנחנו בכלכלה או במנהל עסקים מכנים את הסיטואציה הזאת two-sided platform. זאת אומרת, העסקה פה, הטרנזקציה, היא לא בין נניח מישהו שמייצר סוודר למישהו שקונה סוודר, אלא היא בין שני לקוחות, כשמישהו עומד באמצע ומתווך ביניהם. זה נקרא two-sided platform. במצב הזה, הכוח של מנהל המערכת הוא לא פונקציה של איכות המוצר שהוא נותן, אלא של גודל הרשת. ככל שהרשת שלו יותר גדולה, הכוח התחרותי שלו אל מול רשתות מתחרות או חליפיות, הוא יותר ויותר גדול. אנחנו מכירים את זה מהסלולר, מכירים את זה גם מכרטיסי אשראי. לצערנו בישראל אנחנו מכירים את זה גם... אתה מתכוון לנטוורק אפקט או משהו שונה? בדיוק, נטוורק אקסטרנליטיז. זה בדיוק נטוורק אקסטרנליטיז. זאת אומרת, נטוורק אפקט כמו שלדוגמה הטלפון, ככל שהטלפון מחובר ליותר אנשים, ככה הוואליו שלו יותר גבוה? נכון, בדיוק כך. הבעיה עם המערכות הללו זה שמאוד קשה לפקח עליהם מבחינה רגולטורית. מדוע? אם אני מוכר סוודרים ואתה צרכן הסוודר, ומכרתי לך סוודר דפוק, אם אני לא אחזיר לך את הכסף, יש לך רגולטור שיכול לבדוק בקלות. לעומת זאת, במערכות רשתיות כאלה של two-sided, מאוד מאוד קשה, מכיוון שמנהל המערכת יכול, סליחה לביטוי, לדפוק או את הלקוח הראשון או את הלקוח השני. בוא ניקח דוגמה. דוגמה קלאסית זה עיתונות. העיתון הוא גם two-sided platform. ההבדל הוא בינו לבין המערכות היום, זה שהיכולת הפצה שלו בפרינט היא הרבה יותר מוגבלת, היכולת שלו ליצור טרנזקציה יותר מוגבלת. אז יש לו רק נניח 100,000 לקוחות או 200,000, אבל זה בדיוק אותו דבר. והעיתון מחבר בעצם שני סוגים של צרכנים. צרכן המידע, קורא המידע, זאת אומרת מי שקונה את העיתון וקורא, ומי שנותן לו את הסקופים או המפרסם. עכשיו, מהמחקרים אנחנו מכירים שמנהל המערכת, העיתון במקרה הזה, מנסה למקסם את הרווחים שלו. איך הוא מנסה למקסם את הרווחים שלו? בזה שהוא בא ואומר למשל למפרסמים, אם תפרסמו אצלי, אני אדאג לצנזר את הכתבות כך שלא יכתבו יותר מדי דברים רעים עליכם. למשל, אני לא אפרסם מחקרים על סיגריות, או אפרסם מחקרים על סיגריות רק שהם חיוביים, או ייתן להם 3 עמודים כשהמחקרים על סיגריות שהם שליליים, ייתן להם 2 שורות. או לחילופין, דרך ספקי המידע, רוב המידע בעיתונות הוא לא מידע שהתחקירנים השיגו, אלא מדליפים, אנשים שיש להם אינטרס שהמידע יופיע, בלי לבדוק אותו. ואז הם באים ואומרים להם, תיתנו לי את המידע ואני אדאג להציג אתכם באור חיובי. מה המשמעות הפיזית של הדבר הזה? שבעצם אני מוכר לצד אחד, לציבור הרחב, מידע פגום, מידע שגוי.
בכרטיסי אשראי אנחנו מכירים סוג אחר של אפליה, שבהם ממש חוסמים פיזית חלק מהצרכנים. אני בא עם כרטיס ויזה לבעל עסק שהוא ברשת של ישראכרט, ורשת ישראכרט לא מחברת אותי. מדוע? כדי להכריח את בתי העסק שיהיה להם גם ויזה וגם ישראכרט, כדי להקטין את התחרות. סוג שלישי של אפליה כזאת היא שאם אתה מחוץ לרשת, אנחנו לא ניתן לך מידע שגוי, אבל מידע משובש או מידע חלקי או איכות תקשורת חלקית. כל הסיפורים האלה מקשים מאוד על הרגולציה להשתלט, מכיוון שככל שהרשת יותר גדולה, בלתי אפשרי להכניס מתחרים. מה שרציתי לשאול אותך, מכיוון שאנחנו בישראל מרובים רשתות, החל מרשת הקניונים של עזריאלי או מליסרון שהשתלטו פה על כל הקניונים, או סופרסל ומגה שהשתלטו על כל הסופרים, וכן הלאה וכן הלאה. האם אתם בעולם, סך הכל אתם רשת אולי הכי גדולה בעולם, האם אתם מכירים רגולציה שמנסה לוודא שלא יעשה שימוש פסול בכוח של הרשת, או אולי אפילו שאלה ברשותך נוספת יותר טובה, האם אצלכם יש מנהל רגולציה פנימי שמוודא שאף אחד לא יעשה שימוש פסול בכוח הזה של הרשת? כן, יופי, שאלה מאוד מאוד מעניינת. תראה, אני הרבה פחות מוטרד. אפשר לתת אני דוגמה? אני מאוד מאוד מוטרד, שנייה אחת. אני מאוד מאוד מוטרד מהתופעה שאתה מספר עליה, והיא נורא נוכחת בעולם הפיזי, והרבה הרבה פחות מוטרד מהתופעה הזאת בעולם האונלייני, ואני אסביר למה. תראה, הרבה מהמקרים שאתה מדבר היום, נתת את הדוגמה של כרטיסי אשראי, נתת את הדוגמה של עיתון. עולם האינטרנט, אני חושב שכולנו נסכים, הוא אחד העולמות כנראה הכי תחרותי שקיים, אוקיי? דרך אגב, התחרות היא מטורפת והיא מכל הכיוונים. מה הכוונה? הכוונה שמצד אחד יש את החברות הכי מוכשרות, הכי חדשניות שמתחרות אחת עם השנייה, אוקיי? אם ניקח לרגע את החברות הגדולות, אפל עם יכולת החדשנות שלה, פייסבוק, אמזון, גוגל, אוקיי? אם לדבר שנייה על הענקיות, אוקיי? מצד שני, התחרות היא אינסופית מסטארט-אפים שנמצאים בכל מיני גראז'ים פה, שהיום אני ואתה לא יודעים על קיומיהם, ועוד 5 שנים הם הטוויטר הבא, הם הפייסבוק, תחשוב רק ב10 שנים האחרונות, טוויטר, פייסבוק, יוטיוב, כל מיני שחקנים שבכלל לא היו, הפכו להיות השחקנים הכי גדולים בתחום שלהם, וכמו שהם הופכים להיות הכי גדולים, ואנחנו כולם, גם בצדק, רוצים לשים קצת יותר ביקורת אליהם, כי הם כל כך גדולים, ככה הם מתחלפים גם במהירות רבה, בגלל שקצב החדשנות הוא פשוט רצחני, והתחרות באה מכל מקום. דרך אגב, זה לא קורה בעולם הפיזי. אוקיי, הרבה פעמים בעולם הפיזי, אותם שחקנים שאתה מדבר עליהם, נשארים לבד. יותר מזה, מה קורה בעולם הפיזי שאתה מתאר לי? יש לרוב סוויצ'ינג קוסט גבוה, בהרבה מאוד מהדברים האלה. אם זה לדוגמה כרטיסי אשראי, אמרת אין כזה דבר, הוא צריך להביא מכשיר אחר שיקבל סליקה ממשהו אחר. זה סוויצ'ינג קוסט, זה עולה כסף, זה פיגר. מה הסוויצ'ינג קוסט בעולם האינטרנט? הסוויצ'ינג קוסט בעולם האינטרנט הוא אפס. נניח אתה מחפש בגוגל, ואתה כועס על גוגל כי אתה טוען שלא קיבלת שם את המידע שאתה רוצה. כמה זמן לוקח לך להגיע ל-Vertical Search Engine, או ל-Bing, או ל-Yahoo? קליק אחד, זה מה שזה לוקח לך. שנייה אחת. אני חושב שהדינמיקה של התחרות העזה מצד אחד, ומצד שני, ה-switching costs הכל כך נמוכים בעולם האינטרנט, לא גורם לי לחשוש שבכלל צריך את הרגולטור, כי הרגולטור הכי טוב קיים שם כל הזמן. ואתה יודע מי זה? זה אתם. צרכן. אתם. ברגע שאתם תחשבו שגוגל לא נותן לכם את התשובה הכי טובה והכי מהירה ביחס לאלטרנטיבות, אתם תלכו לאלטרנטיבה אחרת. ואני שמח שעולם האינטרנט בנוי על זה. כי אז אני לא צריך להשקיע כחברה לנסות לשמור אתכם אצלי, אלא אני רק צריך לדאוג כל פעם שהשירות שלי ייתן לכם את התוצאה הכי טובה. זה הדבר היחיד שאני צריך להתפקס עליו. כי כל דבר אחר שאני אתפקס עליו, לנסות למנוע ממכם להגיע למקום אחר, או כל מיני, it's doomed to fail. אוקיי? אז אני מאמין שהכוח העצום באינטרנט באמת נמצא אצל הצרכן. ואם יש הצלחות עסקיות באינטרנט, אמזון, גוגל, פייסבוק, אפל, whatever, זה בגלל שהחברות האלה השכילו להתפקס על צורך של הצרכן. וביום שהם יסוטו הצידה, או יבוא מתחרה חדש, סטארט-אפיסט או חברה אחרת, שתיתן מענה יותר טוב,
אתם תהיו שם. באמת תשובה מצוינת, שכנעת אותי, ולא חשבתי על זה. כי בעצם מה שאתה אומר, זה נכון שיש את האפשרות להפלות, אבל יחד עם זה, הצרכן קיבל אפשרות עונש שלא היה לו קודם. מעניין. כל הכוח, תראה, דיברנו על, על העוצמה של האינטרנט ב-20 שנה האחרונות. אם הייתי צריך להגיד טאגליין אחד על העוצמה הזאת, מה הייתי אומר? הפאוור עבר ליוזר. פעם הפוליטיקאים היו מחליטים מה לעשות עם האנשים, החברות הגדולות או החזקות או המונופוליסטיות היו מחליטות. האינטרנט אפשר להעביר את הפאוור ליוזר, כי המידע בקצות האצבעות שלו, ההשוואה לשירותים האחרים בקצות האצבעות שלו, השוואת המחירים, הכל אצלו. ולכן היוזר הוא המלך החדש, והוא יפיל או יקים חברות ויגרום להצלחה או כישלון של חברות לפי איך הם עונים על הצרכים שלו. אומרים שאמריקה שוקעת, ואנחנו בעשר דקות שאנחנו מדברים, גם אתה ובייחוד אתה, העלית הרבה שמות של חברות מצליחות, וכולן היו אמריקאיות. אז הביקורת הזאת שיש בעולם, או החשש הזה של כלכלנים שאמריקה שוקעת, הוא מופרז? תראה, אני מאמין גדול באמריקה, ובכלכלה האמריקאית. אבל יכול להיות שאני biased, כן? זה לא שיש לי איזשהו אמת, או איזשהו knowledge וידע של אחרים, אין. אני חושב ש... השיטה הקפיטליסטית דורשת תיקון. כולנו מדברים על זה, מדברים על זה בישראל, מדברים על זה בעולם. ההסתכלות שלי דרך אגב על העניין הזה הוא שקפיטליזם לדעתי די פיצח איך ממקסמים את העוגה, איך מגדילים את העוגה. אני חושב שעוד לא למדנו טוב איך לחלק אותה בצורה שהיא יעילה ואפקטיבית, אוקיי? ושם יש עוד עבודה לעשות. שוק האמריקאי הוא שוק גדול. הוא, כמו שאתה אומר, אם מסתכלים על חדשנות, ודיברנו על כל החברות המדהימות האלה בעולם הטכנולוגיה והאינטרנטי, חלק גדול מהחברות האלה, אם לא כולם עכשיו, עוד שם. מוסדות החינוך המובינים בעולם, הם בארצות הברית. אני ממש לא הייתי מספיד את ארצות הברית, גם אם היא עוברת היום תקופה קשה. ובוא נהיה גם כנים, היא בטח לא היחידה שעוברת את תקופה קשה, ולאו דווקא גם לא זאת שעוברת את תקופה הקשה מכולם, אנחנו יודעים מה קורה באירופה, אבל אם אני מסתכל על שוק העבודה שם, שהוא הרבה יותר גמיש, וכמו שאמרתי, החינוך והעוצמה והגודל והחדשנות, אני מאוד בוליש על השוק האמריקאי, בטח בדווח הבינוני והארוך, אבל אני חושב שכעולם, ככדור הארץ, אנחנו נעבור עכשיו תקופה קשה. אבל עדיין רוב הפיתוחים הטכנולוגיים שלכם שם? עדיין רוב הטכנולוגיות החדשות שאתם רואים שם? שאתה אומר אתם, אתה מתכוון בתוך גוגל עצמה? כן, בתוך גוגל. תראה, אני חייב לומר ש... בוא נדבר שנייה על, על מרכז הפיתוח שלנו פה בישראל, שהוא קם סדר גודל לפני 5 או 6 שנים. חלק גדול מהפיתוחים היום בגוגל העולמית נעשים מפה, יוצאים מפה, מישראל. ואני מדבר לא על דברים שהם נישות, אני מדבר על התחומים הכי חשובים לחברה. קח לדוגמה search, אוקיי? ה-core product שלנו, ה-core competency שלנו. חלק גדול מה-innovation ב-search, שהיום היא מרכז הפיתוח שלנו בישראל. Google suggest, אתם מכירים את הדבר הזה שאתם מכניסים keyword לתוך המנוע חיפוש, והוא מנחש לכם, בין אם זה עברית או בין אם זה אנגלית, מה אתם רוצים, מה אתם מחפשים, מקצר לכם את הדרך. זה יצא מפה. אתה מכיר את הסיפור? זה יצא מפה. זה יצא מפה בכלל לשווקים ביפן וסין. ישראל זה לא דוגמה, ואני רוצה לשאול אותך על ישראל. לא דוגמה? לא, לא דוגמה. כי ישראל, קודם כל גוגל היא חברה אמריקאית והזמינה את הפיתוח הזה פה. והקשרים של ישראל הם כמו באמת מדינה נוספת בארצות הברית. השאלה אם אתם רואים במדינות אחרות, שהן לא כל כך קשורות בטבורן לארצות הברית, פוטנציאל לפיתוחים טכנולוגיים שיכולים להקים חברות מתחרות. בהחלט, בהחלט. תקשיבו, נורא נורא חשוב להבין. אני ממש לא מאמין שהטלנט ביקום הזה קיים רק בארצות הברית. אוקיי? אתה אומר שזה לא קשור לישראל. למה חברות בינלאומיות באות לישראל? כי יש פה טלנט שהוא יוצא מן הכלל. אנשים שהם יזמים, שהם חושבים מחוץ לקופצה, שהם פורצי דרך, שהם מאוד סקראפי, הם יודעים להשיג ולעשות הרבה דברים במעט.
אוקיי? זה מה שמחפשים. הדבר הזה זה לא איזשהו מונופול שהאמריקאי נולד איתו ואנשים אחרים אין להם אותו. וכמו שיש הרבה מהטלנט הזה בישראל, יש יותר ויותר מהטלנט הזה גם במדינות כמו הודו ובמדינות כמו רוסיה ובמדינות כמו סין. ולכן אין סיבה, בהחלט אנחנו נראה חברות שבאות מהמקומות האלה והופכות להיות ענקיות. בסין יש לך כבר דוגמה של לא מעט חברות שהופכות להיות חברות לא רק חזקות בסין, אלא חברות גלובליות, אוקיי? אני בטוח שאנחנו נראה יותר כאלה וגם בתחום האינטרנט, אין לי שום ספק. בוא נחזור רגע לישראל. בשלוש-ארבע שנים האחרונות הולכות ורבות הקריאות של ראשי תעשיית האלקטרוניקה שההייטק בישראל שוקע. כשאני מסתכל על זה אני רואה שעיקר הקריאות הן מצד ההארדוורים. האם זה בגלל באמת שיש פה בעיה לישראל או שעולם ההארדוור פשוט שוקע? והרוב הוא יותר עובר לערך מוסף של סופטוור או עיצוב או דברים שהם פחות מהנדסים פיזיים. גם דיברת מקודם על הנושא של המעבר מפיזי לדיגיטלי. אתה חושב שבאמת יש פה שקיעה או שפשוט יש פה העברת דגש מהארדוור לסופטוור? תראה, אני רוצה לתקוף את הבעיה הזאת דבר ראשון ברמה יותר אסטרטגית ולא טקטית. והכוונה באסטרטגית ולא טקטית זה שהבסיס ללמה אנחנו מצליחים כל כך היום בתחום ההייטק זה כי יש לנו טלנט יוצא מן הכלל, אוקיי? הכל מתחיל בהון אנושי. ואני חושב שהדבר הכי חשוב במרכיב ההון האנושי, מעבר לתרבות שהיא תרבות תומכת הייטק, תכף אני אדבר במה אני מתכוון בתרבות תומכת הייטק, אוקיי? ובמסורת, זה העניין של education, זה העניין של חינוך. עכשיו צריך לזכור שבאמת ההייטק שפורח בעשר שנים האחרונות הוא תולדה של חינוך שנעשה לפני 30 ו-40 שנה. ושאני חושב על זה ברמה האסטרטגית, זה הסיכון. אם אתה אומר לי מה הסיכון, הסיכון שלא נייצר את כמות הטלנט, אוקיי, שהיה לנו ושייצרנו עד עכשיו, אנחנו צריכים להגדיל את הכמויות האלה, אבל לשבח את הטלנט הזה, ושההון האנושי שלנו תמיד יהיה ברמה אחת מעל מה שאפשר למצוא בעולם. וזה הסיכון הכי גדול, זה הכי מטריד אותי, זה הכי מפחיד אותי. רמת החינוך, זה שאנחנו, שהתוצאות שלנו במבחני מיצב ובמבחני מיצב ובמבחנים בינלאומיים יורדים מאוד, במיוחד בתחום המדעים ובמתמטיקה, מדעים מדויקים וטכנולוגיה. זה דבר שאנחנו חייבים לתקן ולתקן מהר. כי מפה יכולה לבוא הבעיה ומפה גם מתחיל הפתרון. אוקיי? לגבי, אתה כבר נכנס, נניח לשיקולים של, נכון, אולי צריך לעבור מהארדוור לסופטוור, אולי צריך יותר לעבור לעניין של שירותים ושירותי אינטרנט, ואולי יותר לאנליזה של מידע, כי אלה כל מיני טרנדים שקורים בעולם. אבל אני משוכנע שאם נייצר את הטלנט, אוקיי? הטלנט ידע לעקוב אחרי הטרנדים ולהתמחות בטרנדים הנכונים. אם לא נייצר את הטלנט הזה, נפסיד את הטרנדים. אבל לא הייתי הולך לסימפטום, הייתי הולך ישר למקור הבעיה. תייצר את הטלנט, הוא כבר ידע לשנות את עצמו ולעשות אדפטיישן לשינויים בעולם הטכנולוגי. כשאני שומע את הקריאות האלה של מצוקה, מאותן תעשיות, הם מדברים על כך שחסר להם אנשים, חסר להם תוכניות הכשרה, ואני, הנטייה הטבעית שלי, שומע כסף. אתם רוצים כסף, מה אתם מבלבלים את המוח? אתם רוצים עוד סובסידיות ואתם רוצים עוד הטבות מס ועוד קרנות למדען הראשי וכן הלאה. ואני רציתי לשאול אותך, גוגל פה גם בגלל הכסף? או שזה לא משנה לה בכלל או לא משנה לה יותר מדי אם כן מקבלת פה הטבות מס, לא מקבלת פה הטבות מס, כן יש מדען ראשי, אין מדען ראשי, היא פה בשביל 90% בשביל הטלנט וכל היתר זה בטל ב-60? כן, היא חד משמעית פה בשביל הטלנט, ואני אומר, אני לא מדבר בשם תעשיות ההייטק, ויש חברות שונות עם אינטרסים שונים, אני יכול להגיד בפה מלא בשם גוגל, אנחנו פה בשביל הטלנט, ושום הטבה שהממשלה נותנת לנו לא, היא לא מרכיב בהחלטה שלנו שאנחנו פה, וגם לא תהיה מרכיב בעתיד. ולכן אני חושב על גוגל בעשר שנים הבאות, חמש שנים הבאות, הדבר הכי חשוב שיהיה פה קרקע פורה, של חינוך שהוא ברמה הכי גבוהה בעולם. ולקחת את הטלנט הזה
וללמד אותו ולחנך אותו, זה אנחנו כבר נעשה, וגם החברות האחרות כמובן יוכלו לעשות. פה תמון הבעיה. אני מעדיף שבמקום שיזרקו כספים על התעשייה, ייקחו את העניין של החינוך בצורה הרצינית ביותר, יתמקדו בעניין הזה וידאגו שאנשים שיוצאים פה מאוניברסיטאות, אוקיי, הם האנשים הטובים ביותר. בנוסף, בהחלט מגזר הייטק יכול להגיד שיוצאים פה 10,000, סדר גודל של 10,000 מהנדסי תוכנה בשנה, ושיש ביקוש אולי ל-15,000 או 20,000, אז איך אנחנו מגדילים את כמות הבוגרים? צריך לזכור שבעבר נורא נהננו מטלנט שהיה מגיע דרך אימיגריישן, אוקיי? לדוגמה, בסוף שנות ה-80 עד אמצע שנות ה-90, הגיעה לפה עלייה רוסית, שהיא עלייה מאוד איכותית. עם אנשים, עם טלנט לא נורמלי, והדבר הזה יצר אינפלקס, כן, דחף את כל תעשיית ההייטק קדימה בצורה מאוד משמעותית. עכשיו אנחנו פשוט בקצב הגידול השנתי הרגיל, זה לא ברור שזה מספיק. כן, אבל יש לנו שני מגזרים שמתוך 200,000 עובדים בתעשיית ההייטק, שני מגזרים תורמים כמה מאות בלבד כל אחד. אחד זה המגזר החרדי, ואחד זה המגזר הערבי. לפחות לגבי המגזר החרדי, אנחנו פה עשינו באונו, נדמה לי, מלאכת קודש, וגם סיפרנו לך על המלאכה הזאת. האם אתם מתכוונים לרכז מאמץ כדי לקלוט בוגרים חרדים אליכם לתוך החברה? בין אם זה במרכז הפיתוח, אנשי מערכות מידע, בין אם זה אנשי שיווק, בין אם זה אנשי כספים וכן הלאה. כן, תראה, אנחנו עושים מאמצים, אבל אני אחזור ברשותך בדיוק בנקודה הזאת בחזרה למה שאמרתי. מה אתה מצפה מהחברות שהם יעשו אם תלמיד נכנס לבית ספר ולא לומד את מקצועות הליבה בבית ספר? מה אתה מצפה מחברה טכנולוגית שהיא תעשה אם בן אדם עובר 12 שנות לימוד ולא לומד אנגלית ולא לומד מתמטיקה? איך אתה רוצה לחסות על זה? אתה חייב להתחיל את פתרון הבעיה הזאת בצורה שורשית, ישר מבית ספר. אתה לא יכול להרשות לעצמך ש-50% מהאנשים שנכנסים למערכת החינוך לא ילמדו מתמטיקה ולא ילמדו אנגלית. אני חושב שבעניין הזה יש הרבה הפרזה. קודם כל, זה לא נכון שהם לא לומדים מתמטיקה ולא לומדים אנגלית. זה נכון שהם לא לומדים מספיק. אבל מהצד השני, הם לומדים דברים שהחילונים לא לומדים. ומחקרים מראים שהיכולת שלך להיות קריאייטיב ולהצליח בשוק העבודה הוא פועל יוצא קודם כל של רמת הידע שלך והניסיון שלך בשימושי השפה המקומית. זאת אומרת, אם אתה הקדשת זמן רב ללימוד מעמיק של השפה המקומית והשימושים שלה, והמגזר החרדי עולה עלינו החילונים בהרבה, אז הדבר הזה ישפיע לחיוב הרבה יותר מאשר עוד שעתיים במתמטיקה או פחות שעתיים. ואיפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה אצלנו במגזר החרדי, שהסטודנטים שבאים בשנה א', אנחנו רואים שהידע שלהם במתמטיקה הוא לא אפס, אם הם באמת לא היו לומדים הוא היה אפס, הוא לא אפס, אבל הוא נמוך יחסית. הידע שלהם באנגלית אפילו עוד יותר נמוך. אבל בתום 4 שנים, בתואר ראשון בראיית חשבון זה 4 שנים יחד עם השנת השלמה, אתה רואה שבשנה, קודם כל לא רק שהם משלימים את הפערים, אלא שבשנה הראשונה ההישגים שלהם במקצועות האחרים, 20% פחות או 15% פחות מהחברים החילוניים שלהם, שנה שנייה 5% פחות, שנה שלישית 5% יותר, ושנה רביעית זה כבר יכול להיות גם 15% ו-20% יותר. ככה שכשהם מגיעים לבחינות מועצת רואי החשבון וחשבונות פיננסית, הם משיגים 100% מעבר, כשהממוצע הארצי הוא 30% מעבר או 40% מעבר. מה שאני מנסה להגיד לך זה שבהחלט היינו מאוד מרוצים אם במערכת החינוך של יסודי ותיכון הם היו לומדים יותר, אבל אנחנו רואים שבעזרת תגבורים נכונים בשנות האוניברסיטה, לא רק שהם יכולים לסגור את הפערים, אלא לעלות על חבריהם החילונים. אני נורא שמח. את זה אתה יכול לעשות בלי מלחמות דעת ובלי... דבר שעל מה שאתה אומר זה מצוין, זה כיף לשמוע, זה מעורר השראה. נחזור למספר שלך, של 200,000. כמה באמת עושים הכשרות אוניברסיטאיות כאלה? שהם לומדים אחרי זה 4 שנים באוניברסיטה ומקבלים את ההשלמות האלה שאתם באמת מצליחים בהצלחה רבה לעשות תוך 3-4 שנים. הנה, תראה, אנחנו מונופול על לימודים לחרדים.
והנה יש לך המונופול הראשון בהיסטוריה שמת לאבד את מעמדו המונופוליסטי. מת לאבד את מעמדו. אז אני באמת שואל, כי מה שאתם עושים זה באמת עבודת קודש, ואתם באמת מכשירים את החבר'ה האלה, ובגלל שהם באמת מאוד מוכשרים, כמו שאתה אומר, כי זה לא שיש שם פחות כישרון, אוקיי? דרך אגב, לא נעים לי להגיד, הרבה פעמים בלימודי תלמוד, אוקיי, ובלימודי ישיבה, החריפות של המחשבה והחריפות של הזה היא הרבה יותר גבוהה ממה שהם למדים אצלנו. אבל לא בגלל זה אתה תצדיק שהם לא ילמדו אנגלית, או שהם לא ידעו אנגלית, או שהם לא ילמדו מתמטיקה. אבל אתה צודק שאם באמת אחרי זה אתה יכול להביא אותם למוסדות חינוך שעושים את השדרוג הזה, ושזה לוקח, כמו שאתה אומר, 3-4 שנים, הם יוצאים פתאום עם כלים והם יכולים לתת פייט למה שקורה בשוק. אני אומר, השאלה איך עושים את זה בסקל? איך עושים את זה בסקל? בדיוק, זו השאלה. עכשיו, לנו יש 3,000 סטודנטים בקמפוס החרדי. אבל צריך, לאור המספרים, צריך 10,000, 15,000, 20,000. לנו אין את המקורות לחנך 15 ו-20 אלף, אבל הביקוש קיים. מה הממשלה עושה? לא הרבה, היא לא עושה הרבה. במקום זה, לא רק הממשלה הנוכחית אני מתכוון, אלא הממשלות בכלל. הן מעדיפות, לפעמים נדמה לך, הן מעדיפות לשמר את הבעיה, כדי שיוכלו לעשות מינוף פוליטי על עצם הבעיה, מאשר לפתור אותה. גם, אולי גם הפוליטיקאים החרדים. אני חושב אבל, שאם אפשר יהיה להעלות את המסה הזאת, שלומדת לימודים אוניברסיטאיים, ואיך אומרים, משלימה בדלתא, לא בדרך המלך, את החוסרים האלה, אבל להעלות את המספר ל-10,000, ל-15,000, אחרי כמה שנים יהיה לנו 100,000 חרדים שהם בוגרי לימודים אקדמיים, והם לבד כבר ישפיעו על הבתי ספר שלהם, שתראו, זה חשוב וצריך להגדיל את המשקל, בלי קונפרונטציה שמייצרת מלחמות דת. דבר ראשון, אני מאוד... רגע, זו נקודה ראשונה. זה נשמע מצוין. אני כן רוצה להגיד מילה אחת. תראה, אני נורא נזהר מלבקר גופים אחרים שאני לא הייתי במקום הישיבה, או לא ניסיתי לעשות את מה שהם עשו. ואני מתכוון פה בעניין של לבקר את הממשלה, שאולי הם באמת לא עושים מספיק, אני לא יודע. אבל כמישהו שמוביל ארגון עסקי מקצועי, אני תמיד שואל את עצמי מה אני יכול לעשות, אוקיי? ולא מה אתה לא עושה מספיק, או מה הוא יכל לעשות יותר טוב, או מה אחר יכל לעשות יותר טוב. אני יכול להגיד לך שאנחנו למשל, בגוגל בישראל, זה דרך אגב פרויקט מקומי לחלוטין, אנחנו לא עושים את זה במקומות אחרים בעולם, זיהינו שיש בעיה מאוד מאוד עמוקה, וזה שהתלמידים שבאים ללמוד בבית ספר, באים מעולם שהם שתים באינטרנט, גולשים, נמצאים בפייסבוק, נמצאים ביוטיוב, מחפשים מידע באינטרנט, וחיים את זה. ואז פתאום הם מגיעים לכיתת לימוד שדומה בדיוק לכיתת לימוד שהסבא שלהם למד, ושהסבא של הסבא שלהם למד. גיר, לוח, רוצים לדבר על גיאוגרפיה, פותחים מפה של גיאוגרפיה שקצת קרועה, ומנסים להראות לאנשים מה שקורה שם, כאשר כולם משוטטים בגוגל ארת' וכו'. אמרנו, אוקיי, במקום להתלונן, מה אנחנו יכולים לעשות? והתחלנו עם קורס למורים, אוקיי, מין סדנה כזאת, שעוזרת פשוט להעצים את המורה, להראות לו איך הוא יכול, את אותו תהליך הוראה שהוא עושה, לעשות אותה בכלים שהם רלוונטיים לחיים של התלמידים שלו. איפה שהתלמידים כבר נמצאים, איפה שכולם נמצאים, להפוך את הכלים האלה לכלים רלוונטיים לתהליך ההוראה. ודרך אגב, הדבר הזה נעשה בתהליך bottom up. זה התחיל מזה שפשוט מורים ממושב הצפון הצטרפו לעניין הזה ולימדו אחד השני את העניין הזה. והיום כבר ישבנו והצענו למשרד החינוך שבחיבוק ידיים לקח את האינישיטיב הזה והכניס את זה להשתלמות של מורים שהם יכולים לבחור בהשתלמות שלהם את העניין הזה וללמוד ולהיחשף לכלים דיגיטליים. דרך אגב, כלום לא מסחרי פה. זה הכל כלים שפתוחים חינמים באינטרנט. ואתה רואה את ההתלהבות, ואתה רואה את העצמה, וחברות יכולות לעשות דברים, אז זה בסדר, אני חושב שאנחנו צריכים לדרוש גם מהממשלה, שתעשה דברים ודברים חשובים, אני חושב שגם אנחנו יכולים לקחת אחריות על עצמנו, כמו שאתם לוקחים את אחריות על עצמכם, לתת דוגמה, איך אפשר להביא את המגזרים האלה, ולשדרג אותם, ולהביא חינוך, ולהנגיש את זה להם, אנחנו עושים את זה בתחום שלנו, ועם כל חברה וכל מוסד יחשוב, איך אני יכול לעזור, אני חושב שאנחנו נהיה במקום אחר. אפרופו אחריות, שמעתי שהפילו עליך אחריות של אפריקה. מה אתם עושים שם? כן. מי הוא המנהל של אזור אפריקה גם בגוגל?
תשמע, אפריקה זה, זה, זה אתגר לא נורמלי וחוויה מרתקת. ובאמת הנושאים שאנחנו עוסקים בהם באפריקה מאוד מזכירים לי את גוגל ממש בתחילת דרכה. כי הרי מה הבעיה באפריקה? אין נגישות למידע בכלל, אוקיי? לאנשים אין access לאינטרנט. זה הבעיה הראשונה. אז אנחנו חושבים, אנחנו באמת מאמינים שלכל אדם בעולם צריך להיות נגישות לאינטרנט. היום יש סדר גודל של 7 מיליארד איש בעולם, סדר גודל 2 מיליארד יש להם חיבור אינטרנטי. אנחנו חושבים שיש לנו מחויבות, כחברה שמובילה את התחום הזה, לדחוף לכך, וכמובן אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד, שכל בן אדם בעולם יהיה לו את הזכות לנגישות למידע. כי בעינינו זה הדבר הכי חשוב, דבר ראשון, לצמצם את הפערים הגדולים שקיימים בעולם הזה. ובאפריקה זה כמובן אחד האזורים עם הכי הרבה אנשים שעוד אין להם את הנגישות למידע. אז זה אתגר אחד. אתגר שני מרתק הוא שהאינטרנט, רוב התכנים באינטרנט הם באנגלית. חשבתם על זה פעם? האינטרנט הוא מאוד אנגלוסקסי, אוקיי? בדיזיין שלו. הכל באנגלית. למה? כי זה התחיל משם, וכי אנגלית זה גם שפה בינלאומית. אז אנחנו מחפשים מידע ומוצאים מידע, והכל באנגלית. אבל אפריקני, אוקיי, שיש שם 50 דיאלקטים שונים, ו-50 שפות שונות, לא בהכרח מדבר אנגלית. אז איך אתה הופך בכלל את כל האינפורמציה הזאת להיות רלוונטית? לא. אנחנו צריכים תכנים ואושר תרבותי שהוא אפריקני, אוקיי? יש פער היום מאוד גדול בין האינטרנט שהוא מאוד אמריקאי או באנגלית, ובין שלל התרבויות והשפות שמייצגות שפות ותכנים שונים, ואנחנו צריכים להפוך את האינטרנט להרבה יותר גלובלי, שיהיו בו הרבה יותר תכנים שמדברים לאנשים שונים, שיהיו בו הרבה יותר תכנים שמשקפים תרבויות שונות. ולשני הדברים האלה אנחנו מאוד מתעסקים בעניין הזה. איך אפשר לעזור לחבר את יבשת אפריקה לאינטרנט, להפוך את החיבור לאינטרנט לדבר שהוא נגיש לכולם? מה שמעניין באפריקה זה שיש מה שאנחנו קוראים לו leapfrog, אוקיי? הם קופצים מעל החיבור של מחשב עם fixed line, ישר לחיבור שהוא אינטרנט סלולרי. רוב האפריקנים, החוויה הראשונה שלהם של האינטרנט, זה חוויה שבה הם מתחברים לאינטרנט בכלל דרך מכשיר סלולרי. ועלינו יש את החובה להפוך את החוויה הזאת שהיא תהיה כיפית, מעשירה, חווייתית, כמו החוויה שלנו היום לגלוש על מחשב או טאבלט. ואנחנו יודעים שאנחנו עוד לא שם. יש לנו אתגרים מאוד מאוד מאוד. הם גולשים על הסמארטפון או גולשים על מחשב שמחובר? דרך אגב, לא, הם גולשים על הסמארטפון, וחלקם בכלל גולשים על טלפון שהוא עוד טלפון שהוא featured phone. אוקיי? זאת אומרת, הם עושים כל מיני פונקציות אינטרנטיות על, על, על טלפון שהוא featured phone. וכמובן, השלב הבא זה שזה יהיה סמארטפון. אוקיי? אז איך אתה עושה את זה? איך אתה פועל בעולם כזה? איך אתה דואג שהנגישות הזאת תגיע אליהם? איך אנחנו מחברים בכלל? תחשבו את כמות החדשנות שיש היום באינטרנט שבאה מאנשים. זה היום מ2 מיליארד איש. תחשבו איזה כמות חדשנות תהיה בעולם כש6 או 7 מיליארד איש יהיו מחוברים. כמה רעיונות יש מהעולם הזה שאנחנו היום לא מקבלים, לא חשופים אליהם, רק בגלל שהם עוד לא מחוברים. וזה באמת חוזר ל-core mission של גוגל, כן? שזה help organize the world's information, make it relevant to everyone. יש לנו, אם מישהו חושב שהגענו לנחלה, אנחנו מאוד מאוד רחוקים, יש לנו עוד המון המון עבודה להביא 6 מיליארד איש, לחבר אותם, לדאוג שהחוויה שלהם תהיה כמו החוויה שלכם על המחשב, לוודא שהשפה לא תהיה מחסום. דרך אגב, בעניין הזה אני רק אגיד עוד מילה. אני מאמין שאנחנו מאוד קרובים למקום שבו שפה תפסיק להיות מחסום. אתה תוכל עם הטלפון לדבר בכל שפה שהבחור מהצד השני של הטלפון או הבחורה ישמעו אותך בשפה שהם בוחרים, ושכל התרגום יעשה אונליין ריל טיים. אוקיי? דרך הקלאוד קומפיוטינג, הטלפון שלכם היום הוא למעשה לא פחות מסופר פאוור קומפיוטר שהיה לפני 20 שנה. כי עם היכולות של הקלאוד ומה שיש לכם בסמארטפון היום, איך לומר את זה? ביל קלינטון, אוקיי, נשיא ארצות הברית לשעבר, אומר, היום לכל בן אדם בסמארטפון יש יותר נגישות למידע מאשר מה
לי היה, הוא אומר על עצמו, כנשיא ארצות הברית. ה-next step, real time translation, ואנחנו נוכל פשוט לדבר עם כל בן אדם, גם בן אדם שלעולם לא ידע לדבר את השפה שלנו, בתרגום אוטומטי. בשנים, בעשורים? לא, ממש לא עשורים, אני חושב שמדובר בפחות מ-5 שנים. טכנולוגיה מאוד מאוד קרובה לזה. מאיר, לפני שנעבור לסטודנטים לשאול, פשוטך שאלה אחרונה. אתם באפריקה פועלים, שוב, אני לא רוצה להכניס אותך לסוגיות פוליטיות, אבל באפריקה סך הכל יש את המדגם הגדול ביותר של מדינות לא דמוקרטיות עלי אדמה, אבל גם מדינות דמוקרטיות. אתם רואים הבדל בגישה של המדינות כלפיכם או בגישה של החברות אליכם? כן, תשמע, זה נושא סבוך, מורכב, יש הרבה מדינות והרבה מדינות שונות. אני אגיד לך לרגע מה דומה בכולם. שברגע שאתה לוקח את הכוח האינטרנטי ומעביר אותו ליוזר, אוקיי? בנגישות, בנגישות חינמית פשוטה לכולם, אתה יכול לצפות להמון שינוי. אוקיי? אתה יכול לצפות על אותם אנשים שחיים באותה מדינה, שהם ידחפו לשינויים, כל אחד על פי התרבות שלו, המצפון שלו, הרצונות שלו, הדזיירס שלו והמטרות. זה אנאבלר הכי, הכי גדול שאני יכול לחשוב על מימוש החופש, אוקיי? החופש באופן מוחלט, כמובן גם חופש הביטוי, freedom of expression, שאנחנו רואים את המשמעות של זה, מה קורה גם במדינות שהן פחות דמוקרטיות עד מדינות טוטליטריות, כאשר לאנשים, לאזרחים שלהם, יש פתאום את היכולת, אוקיי? של מה שאני קורא freedom of expression, להביע את הדעה שלהם ולדאוג שהדעה הזאת תנדוד לה ברחבי האינטרנט לכל מקום בעולם.